שלום לכולם, היום אלמד אתכם איך אפשר ללמד while loops. אז עכשיו נסביר איך עושים את זה. עושים כאן לק שזה יהיה less than equal או בעברית קטן שווה, שזה כזה a פסיק b, אוקיי? כי להכין פה פונקציה. עכשיו תשימו את אותו דבר נעשה כאן. כשעשיתי נעשה כאן תראו לכם, אז כזה אוקיי, if a קטן מ-b return 1 עם סוגה חייבים, כי בלי סוגריים זה לא עובד, אין לכם בעיה שקיעה. if סוגריים a שווה b return 1. עכשיו תעשו את זה טובה, אוקיי? עכשיו תסתכל על זה ככה, עושה כאן main סוגה סוסנים, ועושה כאן ככה עכשיו, עושה כאן פשוט extern printf אוקיי? עכשיו עושה כאן פשוט אוטו i, עושה כאן i שווה ל-1. כי תזכרו, אם זה מספר שהוא לא 0, שהכל יהיה true. זאת אומרת ש-true זאת אומרת שהכל יהיה נכון. אם זה מספר שהוא 0, זאת אומרת שזה לא יהיה נכון, כי זה יהיה false. טוב, נמשיך. i שווה 1 בסביבי קום. אז עכשיו עושה כאן while תראו זוכר לק i 5 סוגה סוסנים, תראו זוכר מה רגע אחד, תראו זוכר מה שנייה אחת עוזר לכם. כן, רוצה לי, צריך לעשות כאן printf אחוז d בקסשן. אני אסביר לכם, בלי הטלפון אני לא זוכר מה לעשות, בגלל זה אני עושה שדרך הטלפון. עכשיו עושה כאן פסיק i, אוקיי? ועושה כאן עכשיו רק i שווה i פלוס 1. זאת אומרת שלהדפיס פה מ-0 עד 4. זה משהו די. עכשיו בואו נראה את זה נכון. רואה כבר, אז תדפיס 1 ו-5. אחרי שעבדתי, צריך עוד 1 ו-5. טוב, תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.